שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 בספטמבר 2016. אני משדר לכם מהסטודיו שלי, כאן אני יושב ועובד. אז מה יש לנו היום? אז ככה, קודם כל הירח מתחיל את הבוקר, אנחנו מתחילים אותו עם ירח באריה במשולש לשבתאי. זמן מצוין בכל המובנים של קריירה ועבודה ואחריות ולקחת דברים על הכתפיים ולהוביל אותם קדימה. עם הראש מורם, זמן נהדר מהבחינות האלו. יש גם 150 לנפטון באותו הזמן, מה שאומר שאסור לנו לשגות ולחשוב שאנחנו אומניפוטנטים, לקחת יותר מדי על עצמנו, לקחת יותר מדי על עצמנו שבעצם שייך לאחרים, ואחר כך להגיע למצב קורבני שאנחנו לא מספיקים לעשות את מה שאנחנו רוצים, ונתקעים עם האחריות של אחרים על הכתפיים שלנו. בלילה יש 150 לפלוטו, מה שאומר שכדאי מאוד שאנחנו לא נהיה אובססיביים לגבי הרעיונות שלנו, שאנחנו נדע לוותר ונדע לשחרר. יש עניין עם לדעת לשחרר ביום שני בערב. והעניין הזה גם במרובה לג'ונו, ולכן זה במיוחד נוגע למערכות יחסים ארוכות טווח ולעניינים ביתיים, משפחתיים וכספיים. השמש עדיין בצמינות ליופיטר היום, זמן של אופטימיות, זמן של התרחבות, זמן של ידע חדש שנכנס ומופץ, זמן שהוא בסך הכל זמן שנחשב ממוזל. אז תודה רבה שהקשבתם, עד פה התחזית להיום, כאן בועז פיילר, להתראות.